עכשיו צ'כיה הולנד. עוד לא היינו כאן עם 22 דקות מאופסות, כנראה שלא הרבה קרה באצטדיון לטנה בפראג, כאשר צ'כיה בתלבושת הלבנה תוקפת את השער של הולנד, שמביא לנו את הפתיח הנפלא הזה בפראג. פשוט גול אדיר עם סיומת קטלנית, כאשר הוא מקבל את הכדור מהחלוץ שמוריד לו את הכדור. הולנד עם כדור קרן בצ'כיה בפיגור 1-0. יש שם דחיפה ברחבה, אבל אין שריקה. זה שוב מגיע לדיפאי, ממפיס דיפאי. עכשיו ההגבהה של בלינד, אחד מהגדולים שבשחקני המונדיאל. גם המבשל היה פנטסטי, דיילי בלינד. וזה 1-1, עם 2 דקות תוספת זמן בפראג. צ'כיה 1, הולנד 1. כאן יכולה להיות דרמה גדולה מאוד עם הכדור הזה. לא נכון! שער עצמי לא! אבל שער לצ'כיה! תראה כאן, רצה לנגוח עם רגש לסימנסן, נתן לו את הכדור. איזה טעות, יא אללה.